הלו. הלו. כן, אני פה. אוקיי, שתי דקות מגיע אחרי. כן. ביי. בסדר. סלמות, יא. כן, אחי, זה מה שאני בא להגיד לך. שכל זה מתבסס על בדיוק מה שלמד... זוזי, אבל כבר מהכביש, זוזי! אתה יודע למה אתה פה? שמש יקרה לך, בחור. אנשים כמוך הורסים את המדינה. ואני, אני אזרח טוב. אני אוהב את המדינה שלי. איזה יפה היה. עשית פעם את שביל ישראל? צלחת את הכנרת? איזה כיף זה ארוחות בוקר ישראליות, אה? כמה שפע. מלא קוקוטים. אם גבר לא יכול לשתות את הקפה שלו ב-10 בבוקר, הלכה המדינה. מה זה? מי אתה, אחי? מה אתה רוצה? במבה? לא. קח במבה. לא. למה אתה מצפצף? נראה לך שלנו זה כיף לשמוע את כל הצפצופים, את כל הגידופים? למה אתה מדבר בחרוזים? כי אנשים כמוך. אני גדלתי איתם. סלם הראשון בשרית חייך העלובים. יש לך הסתמנות לגאולה. רק אם תשבע שבחיים לא תצפור עוד. תקשיב לי טוב, יא הזיה, יא חולה נפש, תשחרר אותי! אתה חי בסרל, מה אתה קורא? תראה, אני מבין אותך. היה לך בוקר קשה? ההורים רוצים שתצא מהבית? אני לא גם ההורים. קולות של יאוש, תיוס מיוס, והגיע הקיץ, נהיה חם. ובתוך הרכב זה אתה עם עצמך, ואלוהים במקום הקדוש והפרטי שלך. וכולם מעצבנים אותך. אבל אני נורא. מה? שזה... מה? עצלו! עצלו! הוא בלמה משוגע! לקחו מבלו! מחיל אותי לברוזו! שקט, שקט, מכירים אותי פה, שקט! אך, יא פסיכי! אתה פסיכי! אני פסיכי! הפסיכי! אני חצי רטרטה עם הצפירות שלך! אז חטפת אותי? אולי שאתה מסך את זה ככה קצת הגזמתי. ולא היה מי שעצור אותי. אבל חלס, בן אדם, אתה חייב להפסיק עם הצפירות? מה נזכר איתך? סבבה. סבבה? סבבה. זהו. אני אפסיק. אחי, זה לא מתאים עכשיו. פשוט אתה חייב להרגיש את הווייב. תנסה להרגיש את המומנט. מה עובר עליך? זה בדיוק היה הרגע שבאת לשחרר אותי. אוקיי. צודק. אני רוצה. אוקיי. אתה אח. שנינו יודעים שאתה לא תפסיק, נכון? נכון, אני לא אפסיק. למה אנשים במדינה הזאת נוהגים כמו הגלון? בדיוק. את על 60 על הילון! מה את עושה בשמאלי? תביא כבר מהכביש, יא! איך אני חולה על הסאונד הזה. אתה שומע רגע? אני נהנה לצפור, סבבה? על רמזור שהרגע מתחלף. על סבאלה שמזגזג בין הטבעים, תרד כבר מהכביש, אתה בין 7,800, והקורקינטים, והאופניים, והלמדים. וכולם פה מצפצפים כל הזמן, אבל אם מצפצפים להם, אז זה פתאום לא בסדר, אתה מבין? מה קרה? אז אני נהנה להוציא קצת עצבים על הצופר, אז מה? זה כמו סם, אתה מבין? זה כמו סם. אני מכור, אה? לא, אחי, אתה לא. סתם חתיכת חרה. מה?
Thank you.